perché fa? Perché non mi interessa, la mossa, duro, boom, e duro, duro, boom, e duro, boom, e duro, אני לא ביקשה. לא, היא לא ביקשה. היא לא ראיתי שהיא לא נרדמת. אמרתי לה, את רוצה לראות טלוויזיה? אני אסתכל על טלוויזיה, את רוצה? לא. אז לא נרדמת. טוב, אני...